שמחה, אבינו חכם, הדיחו שפועדת דשיר הברכה, זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים מאמרו. חולקי אלביו על קויריס. אינטונסס, לא הדיחו שסטלביו, אינטונסס, זו סבת המיין דאי על קויריס. וזו שפועל פרעבר, הביו על קויריס. מוי גרנדה ומוי פוארטי. אינטונסס, נשית דשיר הברכה, קוסטום ראס, דצילו קונשי ומלכות, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, זוכר הברית, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. סיני סיטה דצילה ברכה, ארא מוי פוארטה מוי גרנדה. יצא סבר קוונטו אייל קואיריס, אספרה דצילה נוסוטרוס, לבורא עולם, לא נסיטה דצילה אוטרו, בוקס לשון עולם. דצילה דאי אייל קואיריס, לשון עולם. לא פה דצילה עשו אמיגו, אבל סיוטט בפנותה להלכה, אז ההלכה תנא קולפנו, לא לפרסונה, פועדת דיסילה. תדירו מיין, נסיתא דיסילה ברכה, וקונטסטר אמן תמן, תמן ברוך הוא ברוך שמו, נועל וידעו. הוריתא אונה פרסונה ז'גו הקיל, פרה פגונטר, סיפועדת פינטרה לקאסה, אז תערוך חודש אב. איתו זה נסיתא סבר. לשולחן ערוך דיכו ראש חודש אב, על הקוסטום ראס, נורש חודש אב, דיוזיין ותמוז, כבר קוסה דה פינטורה דה נוטן נסיסיתא ממש, אסתם פסמוס הספוטים. אבל זה קוסה דה נסיתא, קוסה מזון, אסתם קסו מס פסיל, בוקי אנדס ראש חודש אב, סיגורו דה פועדה עשר דסקוונטו, אילה קל אין אסתם אסמנטו.